ברשות מורי ורבי הרב צבי יוסף בן פורת, שאני מאוד מאוד מתרגש לעמוד כאן ואם לא הרב אז כמעט בטוח שלא הייתי כאן עכשיו. לא יודע אם כולם יודעים את המסירות נפש העצומה שכבוד הרב שליטה השתדל עליי ושם עליי, וכל התורה שאני מלמד וספרים שאני כותב ובעלי תשובה שאני עושה ברוך השם. אם לא הרב בן פורת אז כנראה שהיום זה לא היה. ולפני 20 שנה בערך אני חושב כבר הזדקנו מאוד, אבל זה היה משהו כמו אולי פחות, והייתי לומד פה והיה לי מאוד מאוד קשה ללמוד, והרב תמיד התייחס אליי כמו בן יחיד, ולמדתי חברותה ועשה עליי טעניות לא פעם ולא פעמיים, התענה עליי והלך עליי לכותל ובכה ולקח אותי לרב שטיימן ונסענו לארצות הברית, וממש השגחה השגיח עליי, הרב הביא לי חברותות מבחוץ, היו תקופות שלא היה לי אפילו חברותות מהישיבה, הביא שילם חברותות שילמדו איתי והתפלל עליי וכיוון עליי בברכת כהנים בכותל. ומה שאני מנסה לומר זה, אם אתם רואים היום איזה עץ שצמח והביא פירות, היה מישהו לפני זה שעדר וגידל. ויש גמרא במסכת חולין דף סמך זין, הגמרא אומרת שאם אתה רואה עץ צריך סוקרו בסקרה, צובע אותו, מתפלל עליו עד שיצא פירות מתוקים, ייקח זמן. אז אני מאוד מכבד ומעריך ומוקיר טובה עצומה לכבוד הרב שליטה, ואני לא חושב שהרבה אנשים בכלל מכירים את העוצמות ואת הגדולה של הרב, ויש לי זכות גדולה ועצומה להיות כאן ולהשתעשע איתכם בדברי תורה. וכששמעתי שהרב רוצה שאני אגיע אז ודאי הלב יתמלא שמחה, וכל מקום שאני הולך אני תמיד משבח את כבוד הרב ולא מגידים מקצתו אלא בפניו, אבל לא אמרתי לכם אפילו חצי, שתבינו איזה עבד השם נורא ונשגב, ממש נורא נורא נוראות, אתם אפילו לא מבינים את העבד השם שאתם מסתופפים בצילו. ואילך אחר חכמים לישיבה סנהדרין דף ל"ב עמוד ב', אחר הרב בן פורת עד לירושלים, והגעתי לכאן, סיימתי את הצבא והרב היה איתי באש ובמים עד שלא באמת הצלחתי כבר לעוף בתור גוזל בעולם התשובה והתחלתי לעוף בעצמי, אז לא הייתי מסוגל לעשות את זה אם לא הרב בן פורת, ואני מאוד מעריך את זה, מאוד מכבד את זה, וגם כתבתי עליו בהקדמה שלי בספר מרכבות ארגמן, וגם בספר שאני עומד להוציא סט ברוך השם מעשה מרכבה 10 כרכים, וכתבתי על כבוד הרב ועל כל ההשתדלויות שעשה עבורי. אני מאוד מכבד, מאוד מעריך, מברך אותו מלב ונפש שהקדוש ברוך הוא יסיר מעליו כל המסתינים והמקטריגים, ייתן לו שנה טובה, חיים טובים, אריכות ימים, ושיזכה בעזרת השם לקבל משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן.